שלום לכולם, תנו צ'אנס לשלום. צריך לתת צ'אנס לשלמות. אי אפשר לשבור הכל. זה הרבה יותר קל לשבור הכל. ככה אנחנו מתקנים הכל מההתחלה, לוקחים טרקטור, מוחקים הכל ובונים הכל מההתחלה. אבל הקדוש ברוך הוא לא כך רצה את זה, ונתן את אפר פרה אדומה ומי חטאת, ואתה יכול לטהר את הכלים גם בשבירה, אבל גם בתהליך של טהרה. גזרו חכמים שגם אם שברת כלי, יהיה עליו טומאה ישנה במסכת שבת. הם רצו בתורה שבעל פה שנעשה תהליך ולא נטהר על ידי שבירה. כי זה קל מדי, אבל אנחנו רוצים לטהר את מה שיש. גם אנחנו תוצאה של רצון לתקן ולא למחוק אחרי המבול, וגם בעוד כמה הזדמנויות לא מחליפים אותנו. רוצים תהליך, רוצים המשכיות, רוצים טהרה איטית. זה העבודה שלנו פה בעולם הזה. גם שבירת הכלים של האריזל אומרת שהעולם הזה בהתחלה נשבר, ומאז אנחנו רוצים לתקן את הכלי ולא סתם לשבור אותו, למרות שזה גם מביא לטהרה, אבל צריך לבנות, להחדיר את האור ואת השלום ואת השלמות בתוך תהליך ארוך, לא להתרגז מהר, לא לשבור הכל מהר, גם ביחסים בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, לדעת שהעבודה היא הבנייה ולא השבירה. השבירה זה קל מדי. ככה חכמים גזרו, אנחנו רואים את הדרך הזאת כאן במי החטאת, עדיף לתקן את הכלים מאשר לשבור אותם, תיקון איטי, שיטתי, אבל צריך לתת צ'אנס ולא ללך לדרך הקלה של טהרה ששוברת הכל, הורסת הכל. היא טהרה, אבל לא נשאר שום דבר. אז אנחנו צריכים לתת צ'אנס לשלום, לתת צ'אנס לשלמות. שבת שלום לכולם.